כן, אז מה קורה? כאן ואנחנו בערוץ החדש. סליחה על זה שאני לא עשיתי כמה ימים. וואי, אני לא יודע. בקיצור, אז שכחתי. לא עשיתי סרטונים כי לא היה לי בדיוק זמן. אז עכשיו ביום שישי, ג' ב' חשוון תשע"ז 4 ל-11. בקיצור, לא משנה, עזבו, על הקוסם. נו, שכחתי. אתם רואים אתם רואים דרגון בול סופר. למה אני כל הזמן חופרת על והסופר סאי אמן והסופר סאי האל וזהו, מחמשת האלים. בקיצור, לא משנה. וביי.